באמת שונא את החיים. אז זה גם עוד יותר כעס על המציאות. תביני, בן אדם שאומר אני רוצה להתאבד, הוא בעצם, את יודעת איזה, כאילו כמה שנאה צריך לחוות כלפי המציאות הזה לרצות להתאבד? זאת אומרת שבן אדם שהסכים לסבול 20 שנה, נגיד בן אדם חולה סופני שסבל 3 שנים עד שהוא מת, יכול להיות שהוא פחות סבל מהשלוש דקות שהוא כל כך שנא את המציאות שהוא כבר החליט להתאבד. הוא כאילו שנא את כל האופציות, הוא איבד כל תקווה, שנא את כל האפשרות, אמר אני רוצה להתאבד. זאת אומרת, תחשבי כמה שנאה הייתה לו בלב כשהוא החליט להתאבד. מבינה? והוא לעומתו, אמר נכון שאני סובל, אז מה? אז זה בסדר, יש לי זנים חיוביים, זה לא כל כך גרוע. מבינה, זאת אומרת, רגע, אבל הוא התאבד, והוא סבל. לא, אבל בעוצמה, בעצבים, הוא שנא את המציאות פי מיליון. עובדה שהוא רצה להתאבד, עובדה שהוא התאבד. מבינה? עכשיו בואי תחשוב, זה הבנו? מה הבנת? עוצמתית. לא, עוצמתית, עוצמתית. כן, בסדר, אבל זה לא מדיד בחיצוני. מה הבנת? שההשוואה היא לא, לא, כאילו, באמת לא ברמה החיצונית, אלא ברמה של התודעה, ברמה של הקונפליקט מול המציאות. ומספיק שיהיה לך רגע אחד של קונפליקט, שיכול להיות חזק, כי יותר מישהו אחר שסובל כבר 100 שנה. איך אפשר להגיד בכלל זה כוח יחסי? התשובה היא שאת לא יכולה לדעת על מישהו אחר. אבל ברציונל שלנו, אנחנו יכולים להבין שיש צדדים לפה ולפה. בן אדם שהלך להתאבד, זאת אומרת שהוא חווה שנאה נוראית כלפי המציאות יותר מכל אחד אחר שלא הלך להתאבד. זאת אומרת, בן אדם שרע לו בחיים ולא מתאבד, זה אומר שהוא יותר רוצה לחיות מאשר רוצה למות. נכון? אבל בן אדם שמתאבד, זה אומר שהוא הגיע למצב שהוא כל כך שנא את הכל, שהוא אמר אני יותר רוצה למות מאשר לחיות. או שאולי, אבל אתה יכול גם להגיד... הוא רצה לחיות במקום אחר, הוא רצה למות פה. יכול גם להגיד אחרת, אלעד, יכול גם להגיד שכאילו, אם הבן אדם יודע שמצפה לו עכשיו כמה חודשים של הרבה מאוד סבל, והוא לא רוצה כאילו לחוות את הסבל, הוא רוצה להרגיש טוב כביכול. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אז הוא בוחר, אתה יודע... אז מה זה אומר? אני רק בא להגיד לך שהתסכול של הבן אדם על המציאות שגרם לו להתאבד זה לא פחות סבל מאשר הוא שהמשיך לחיות וסבל. זאת מבינה קודם כל? זה ההיגיון שלך מבין? עכשיו אני רוצה לתת עוד דבר הפוך שאמרנו אותו קודם, נסביר אותו עוד פעם. עוד דבר הפוך. בעיקרון בן אדם שמתאבד, בואי נניח שהוא חסך לעצמו סבל, אבל אני אמרתי לך אם הוא חסך לעצמו סבל, זה אומר בואי נניח שהייתה לנו מכונה שבודקת שהוא באמת בכלל לא סבל מזה שהוא התאבד, אפילו לא ברמה הנפשית. זה גם אומר, מי עכשיו היה לנו דרך למדוד שהוא גם לא סבל מזה שהוא התאבד בכלל? ואפילו אחר כך הוא לא סבל. בואי נגיד אפילו על יחידת זמן קצובה. אני אומר שאם הוא התאבד בלי לסבול מזה שהוא התאבד, זה אומר שהוא גם קודם פחות נהנה בחיים. מה גורם לכך שלא תרצה להתאבד? זה שאתה יותר קשור לעולם. עכשיו, מה שדיברנו ונמשיך. זה לא משנה למה אתה קשור לעולם. למה אתה רוצה לחיות כי אתה משוגע? זה לא משנה. תכלס, בסוף, כמה אתה אוהב את החיים? כמה אתה אוהב את החיים? זאת אומרת, אז אם בן אדם אומר, אני מוכן למות חולה סופני, אני יודע למה שאני אמות עד 3 שנים, אבל אני מוכן, אני כל כך אוהב את החיים, שאני מוכן לחיות ולסבול למען החיים. וזה לא משנה למה הוא רוצה לחיות, זה משנה שהוא כל כך מפיק הנאה מזה שהוא חי, כי הוא משוגע, כי יש לו אמונה, זה לא משנה. הוא כל כך נהנה מזה שהוא חי, עד כדי כך שהוא מסוגל לשאת את הכאב של, של המחלה. לעומת זאת, בן אדם שמתאבד, מה זה בעצם אומר? שהוא לא כל כך אהב את החיים מי יודע מה. הוא אהב אותם בתנאי ש... זאת אומרת שלאורך כל חייו הוא גם מפיק פחות הנאה לחיים. מבינה, אז נכון שהוא פחות סבל, לא גם פחות נהנה. זה כמו נגיד מישהו, נגיד שמאבד את הכסף שלו, והוא פתאום לא אכפת לו. אז זאת אומרת, כן, זאת אומרת שגם שהכסף היה אצלו, הוא לא כל כך נהנה ממנו, כי הוא לא היה קשור אליו רגשית. מה הבנת? ואם, רגע, ואם, זאת אומרת, מה זאת אומרת להגיד שהוא לא נהנה מהחיים? הוא ממש אהב את החיים, הוא ממש לא רצה למות. מסקנה, אז הוא ממש סבל מזה שהוא התאבד. כאילו, אם הוא לא נהנה קודם בחיים, הוא בכל מקרה חי ככה, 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 אז הוא התאבד, אז
מתקזז מפה לשם. אבל אם לא, מה זאת אומרת? אבל הוא בן אדם שאהב את החיים, הוא עשה, הוא עשה לזה. אז תארי לעצמך כמה הוא סבל מזה שהוא צריך להתאבד. את הבנת? כן, אבל הוא חשב שהוא יסבול יותר מאישה בחיים. זה נכון, אבל אנחנו מדברים על הכיזוז. בסוף, בסוף הוא היה צריך לוותר על משהו תמורת משהו. אם הוא מלכתחילה לא אהב את החיים, אז הוא לא כל כך נהנה, הוא לא כל כך סבל. הוא חסך לעצמו סבל, אבל הוא גם, תקשיבי, כדי לא לסבול מפעולה, כדי לא לסבול מזה שאתה מתאבד, בוא נגיד שאתה לא מתאבד, נגיד אותך, אתה רוצה שנהרוג אותך? תורמה. אם אתה אומר כן, או אם אתה אומר לא אכפת לי, זה אומר בעצם שאתה דבר ממש רוצה לחיות. יפה. עכשיו, אז תגיד לי, וואלה, תראו איזה בן אדם אמיץ. לא אכפת לו שהוא ימות. או הוא אפילו רוצה למות, איזה אמיץ. כמו אנשים. הוא לא סובל. נכון, נכון. אבל, אז תגיד, הנה, הוא חוסך לעצמו סבל. הנה, קו חשיבה שלו חוסך לבן אדם סבל. אבל גם קו חשיבה שלו מצמצם לבן אדם את ההנאה מכך שהוא חי. כי זה אחד החשבון השני. כי אם בן אדם אומר, בשום פנים אופן אני לא רוצה למות, ולא מוכן למות, מסקנה הוא ממש שמח מזה שהוא חי. זה היפוך. כן. מה את מבינה? בואי נלך לשורש של הדבר. לשורש, מה השורש של הדבר? השורש הוא ש... שאני לא רוצה... הרצון של האדם ביחס לחיים ולמוות. זה השורש. כן, שיכול להיות שבן אדם... מאוד... כאילו מאוד לסבול בחיים, ואז... עצם ההחלטה שלו למות היא כביכול, כאילו, היא סבל מבחינתו. אוקיי. כשאתה מוותר על החיים, אתה סובל או לא סובל לפי כמה שאהבת אותם קודם. זאת אומרת, בכל מקרה לא קיזזת לך שום דבר. אם אתה לא אכפת לך למות, זה אומר שגם לא נהיית קודם לחיות. אבל אתה כן לא כזה זמן. אין לך כזה משהו, כי אתה, כאילו... תראי, אני רוצה להגיד לך משהו. בן אדם רעב. הוא מרגיש רע מזה שהוא רעב. כן, הוא אוכל. אז הנה, זה קיזז משהו. לא צריך ללכת עד להתאבד. בן אדם רעב, היה לו רע, אכל, לא רע לו, הנה, הצליח לחסוך סבל. נכון? לא צריך ללכת עד להתאבד. כל שינוי שאתה משנה, אתה בעצם חוסך סבל. ומצד שני, זה כל פעולה. הנה, היה לי רע, שתיתי, לא אמר לי, הנה, חסכתי סבל. אז למה? בוא נלך לבסיס, כל קודם. כן. אלא מה? שזה תמיד בא על חשבון משהו אחר. לדוגמה, אתן לך דוגמה. נגיד בן אדם שצמא, ושותה מים. נראית, שותה מים. עכשיו, לי חובה, חסכתי סבל. איזה סבל חסכתי? שאני לא צמא. אבל לאיזה סבל נכנסתי כששתיתי מים? שנגעת איתי. אה? שיהיה לך פיפי. לא, אני אמרה לך את הסבל. לא, סבל מיידי, סבל מיידי. תקשיבי, עכשיו אני צמא, דוגמה. בא לי בראש מחשבה, אומרת לי, תקשיב, אתה יודע, רע לך מזה שאתה צמא. מחשבה. אומרת, רע לך מזה שאתה סתם עוברת מציאות צמא. הגוף נגמר לנוזלים, בסדר? עכשיו, פתאום באה מחשבה, אומרת, אתה יודע, זה שאתה צמא זה רע. עכשיו, אם אני אומר שהמחשבה הזאת נכונה, אני שותה. אם אני אומר שהיא לא נכונה, אני מתאמש בצמא, נכון? עכשיו, אם אני אומר שהמחשבה לשתות נכונה, שצריך לשתות היא נכונה, מה בעצם אמרתי? שאני לא מקבל את המציאות השיעי. אז בעצם סבלתי בבפנים, ונהניתי לא בחוץ. כשבן אדם אומר, אני עכשיו רוצה לשתות, מה הוא בעצם אומר? אני מתמרד נגד המציאות. אני לא מוכן לאהוב את המציאות איך שהיא. אבל מי אמר שהמציאות... יש מציאות שאתה צמא. יש מציאות. אם אתה אוהב את זה, אני חושב. יש מציאות גם שיש מים. מי שביקש...